פרשת הפרשה רש"י מביא שני פירושים באריכות גדולה מאוד. הוא אומר שהפירוש הראשון הוא הפשט, והפירוש השני הוא הדרש. יש מקום גם לזה וגם לזה, אבל צריך להבדיל ביניהם. והוא, רש"י, בא להסביר את הפשט ולא את הדרש. רש"י, שהוא המפרש הכי גדול של התורה, פותח לנו פתח כאן לשיטה שלו. יש עוד כמה מקומות שהוא עושה את זה, כמו כל השם מתהלך בגן, כמה פעמים, אבל פה מריחות גדולה מאוד. בסוף הוא מסכם, בסוף פסוק ט', לכן אני אומר, התיישב המקרא על פשוטו, דבר דבר דבור על אופניו, והדרש תידרש. זה לא סותר, יש פשט, יש דרש. הפשט זה דבר דבור על אופניו, כלומר, זה תואם את כל הפסוקים ואת כל המילים. אם ההסבר שאני נותן הוא מתאים ל-20 פסוקים, אבל הוא מוכחש על ידי אות אחת במילה אחת, זה לא הפשט. אלא זה דרש. מה זה דרש? זה רעיון אמיתי, קדוש, טהור, עליון, אבל זה לא כוונת הפסוק. אבל קושרים אותו לפסוק. חז"ל אומרים משל לאדם שיש לו מפתח קטן, הוא מפחד לאבד אותו, אז הוא מחבר אותו לשרשרת גדולה, מחזיק מפתח. אז יש רעיון מאוד מאוד חשוב, לא רוצים לאבד אותו, מחברים אותו לפסוק. בדוגמה של דרש, הבינו פעם, יש בחור, הוא בחור טוב, אבל הוא בעל גאווה, זה מקלקל הכל. אם היה קצת ענב, מתכופף, היה נפלא. כמו שכתוב, כף אחת, כף אחת, קצת תתכופף, קצת. 10 זהב. 10 זה יוד. יוד ביידיש זה ייד. ייד זה יהודי. כף אחת, ייד זהב. אם היית מתכופף קצת פעם אחת, היית כבר יהודי זהב. זה לא פשט. אבל זה רעיון אמיתי. אלה מקשרים אותו. ומסיים רש"י, הלא שנאמר, הלא כל דברי כאש, נאום השם וחפתיש יפוצץ סלע, מתחלק לכמה ניסוצות. יש פטיש, אתה מכה בסלע, הסלע מתפוצץ לכמה ניסוצות. אותו דבר, דברי כאש. דבר השם, יש בו כמה ניצוצות. פשט, דרש, רמז, סוד. כלומר, כשריבונו של עולם כתב את התורה, הוא ידע מראש שיש פשט, יש דרש, יש רמז, יש סוד. הרי
כל דברי כאש, מפוצץ סלע. אבל הפשט זה דבר דבור על אופניו. ועכשיו נראה את הפירושים. הפירוש הראשון, שמעתי מרבי ברוך ורבי אליעזר. אחד מרבותיו של רש"י. מה רש"י מסביר? וירא באל שדי. הכל וירא באל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. האבות. וירא לאברהם יצחק ויעקב אל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. זה בפסוק ג', פסוק ו', לכן אמור לבני ישראל, אני השם, אני השם. עד עכשיו אל שדי, עכשיו אני השם. מה ההבדל בין אל שדי ואני השם? רש"י. אל שדי, הבטחתי מבטחות. ובכולם אמרתי להם, אני אל שדי. ושמי השם לא נודעתי להם. לא הודעתי להם אין כתיב כאן. כי אתה יכול לחפש, תמצא עשרות פסוקים שכתוב אני השם. אז מה זאת אומרת? לא נודעתי. לא כתוב לא הודעתי, לא נודעתי, לא התגליתי בני השם. ודאי אמרתי להם שאני השם, אבל לא התגליתי בזה. אני מכבה אש. ואיזה אש חיבית? שום דבר. לא הזדמן לי, אבל אני מכבה אש. אם צריך, אתם מטלפנים, אני בא. אבל עוד לא. התגליתי כמכבי אש. ברוך השם. לא הייתה שום שריפה. בזבזתי זמני, ברוך השם. כן תרבה לבזבז כל זמנך ולא לעשות כלום. אומר רש"י, שמי השם, לא נודעתי להם. לא הודעתי אין כתיב כאן, אלא לא נודעתי, לא ניכרתי להם. במידה אמיתית שלי, שעליה נקרא שמי השם, נאמן לאמת דבריי, אשר הבטחתי ולא קיימתי. שדי הוא מבטיח ואינו מקיים. עדיין אינו מקיים, אבל זה לא אומר שבכלל לא יקיים. כרגע לא מקיים. עוד לא מקיים. אני השם, מידה אמיתית, אני מקיים. כמובן, האידאל הוא לקיים, אבל גם לא לקיים, יש לזה ערך. כי יש הבטחה. מה יותר גדול? ההבטחה או הקיום? אדם יגיד, ההבטחה, הקיום. מה זה שווה הבטחה בלי קיום? אבל זה לא ככה. כי הקיום בנוי על הבטחה. ההבטחה היא בכוח. הקיום הוא בפועל. הקיום בנוי על ההבטחה. מה שלום? איך התלמיד הזה? בחור מבטיח. הוא מוכשר מאוד במוזיקה. הוא בחור מבטיח. הוא לא יודע לנגן שום דבר. אבל הוא
מבטיח. יש לו כישרון. ברוך השם. הבפועל מתגלה מתוך הבכוח. עם ישראל בכוח הוא עם גדול מאוד. ענק שבענקי ענקים. אבל לא תמיד בפועל זה היה ככה. הגאולה בפועל, יש כבר הרבה דברים, אבל נגיד בזמן הרב קוק, מה היה בפועל? כלום. אבל בכוח, הכל. אל שדי, זה בכוח, זה לא בפועל. בזה זה מתחיל. מראשית י"ז א', ויהי אברהם בן 90 שנה ו9 שנים, וירא השם אל אברהם, כתוב השם, ויאמר אליו, אני אל שדי. השם התגלה אל אברהם ואמר לו, אני אל שדי. רש"י, אני הוא שיש די בלהותי לכל בריאה. לפיכך, התהלך לפניי. וכן, כל מקום שהוא במקרא, פירושו כך, די שלו. והכל לפי העניין. אתה רוצה שהשם גם יקיים הבטחות? לא די לך שיש השם. מספיק שיש השם. הוא לא חייב לך שום דבר. אתה לא יכול לבוא אליו בטענות. כמו שאנשים אומרים היום. למה השם עשה זה? למה זה? למה זה? רגע. אתה מונית מבקר המדינה של הקדוש ברוך הוא? אולי תעשה לו משפט? אולי תפתח לו תיק, הוא לא חייב לך כלום. תגיד תודה שיש אלוהים. אתה יודע מה זה עולם בלי אלוהים? זה לא קיים. כי הרמב״ם אומר, הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים, אינם נמצאים אלא מימיתת יימצאו ואם יעלה על הדעת, שהוא ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים לא יכולים להימצא. אבל יש אנשים שחושבים שאין אלוהים, חייהם אינם חיים, הם מסכנים, הם גרים בחושך, ולך יש אלוהים, זה מספיק. גם אם הוא לא נותן לך כלום, גם אם הוא לא מקיים הבטחותיו, הוא יקיים, אבל עוד לא. אז יש שני פירושים ברש"י. אני אל שדי, שדי באלוהותי לכל בריאה. פירוש שני, אני אל שדי, אני מבטיח ולא מקיים. זה לא אותו פירוש. אומר רש"י, זה אותו פירוש. הפירוש הראשון, די באלוהותי לכל בריאה, זה הפירוש, בכל מקום. אבל כל מקום, לפי ההקשר. אז הוא אומר לאברהם אבינו, לך לפניי, ולך לפניי, נו. אשריך, שיש לך אלוהים. לך, תדבר על אלוהים בכל מקום. אבל פה כתוב, וירא אל אברהם ואל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם, ומה זה שמי השם, ואכן אמור לי בני ישראל השם, הוצאתי אתכם מתחת מצרים. והצלתי אתכם, וגאלתי אתכם, ולקחתי אתכם. עכשיו אני מבין שהוא מקיים.
די באלוהותו בכל דבר, בכל בריאה, והוא לא, הוא אפילו לא מבטיח ולא מקיים. די באלוהותו. זה אברהם אבינו פרק י"ז, פסוק א'. פה, די באלוהותו בכל בריאה. שהוא הבטיח ועוד לא קיים, עכשיו הוא מקיים. וזה מידת האמיתות שלי. כמובן, אני השם, זה ללילה, לילה, מאל שדי. אומר רש"י. לכן אמור לבני ישראל. הבטחתי מבטחות, ובכולם אמרתי להם אני אל שדי. ושמי השם לא נודעתי להם. לא הודעתי, אין כתיב כאן, אלא לא נודעתי. לא ניכרתי להם ממידת אמיתית שלי, שעליה נקרא שמי השם, נאמן לאמת דבריי שהרי הבטחתי. שהרי הבטחתי ולא קיימתי. וגם הקימותי את בריתי. גם כשנראיתי להם באל שדי, הצבתי ועמדתי בריתי ביני וביניהם. אל שדי, מבטיח, אבל אני לא מקיים, אני קוראת ברית. לתת להם את ארץ כנען. לאברהם, בפרשת מילה, נאמר, אני אל שדי, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך. ליצחק, זה לאברהם. ליצחק, כי לך זרעך אתן את כל הארצות האלה, והקימותי את השבוע אשר נשבעתי לאברהם, ואותה שבוע שנשבעתי לאברהם ואל שדי. ליעקב, אני אל שדי פרי ורווה, ואת הארץ אשר, הרי שנדרתי להם, לא קיימתי. על אברהם אמרתי, אני אל שדי, תן לך את הארץ. יעקב אבינו אל שדי, תן לך את הארץ. ליצחק אבינו, אני אתן לך את הארץ. הוא לא אמר אל שדי, אבל הוא אמר את השבוע אשר נשבעתי לאברהם. והיא הייתה באל שדי. וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. כמו שהצבתי ועמדתי ברית, יש עליי לקיים. כלומר, אני עכשיו שמעתי שהם סובלים, אני בא לטפל. במצרים וכו'. יש עליי לקיים. לפיכך שמעתי את נעקת בני ישראל הנועקים. כי בברית בין הבטחים אמרתי לו את הגוי דן אנוכי. לכן, על פי אותה שבועה, אמור לבני ישראל אני השם הנאמן בבטחתי. הוצאתי אתכם. וכו' וכו' מדלג. קרוב לעניין זה שמעתי בפרשה זו מרבי ברוך ורבי אליעזר, והביא לי ראייה ממקרא זה. בפעם הזאת הודיעם את ידי ואת גבורתי, וידעו כי שמי השם. אז אתה רואה מה זה שם השם. אני מודיע, עכשיו, הפעם, פעם אחרת לא. בפעם הזאת, כן, זאת ההוכחה. למדנו שכשהקדוש ברוך הוא ועכשיו הוא חוזר בקיצור, למדנו שכשהקדוש ברוך הוא מאמן את דבריו, אפילו לפורענות, מאמן, מאמת, מודיע ששמו השם, וכל שכן האמנה לטובה. הכל ברור. דיברתי עם אל שדי, די באלוקותי, הבטחתי ולא קיימתי. ועכשיו אני מקיים. וגם אני דן, אני מקיים לתת לכם את הארץ, ואני גם מאמת את הגוי דן אנוכי, כי שמעתי את נעקתם, אני אעניש אותם.
עד כאן רבי ברוך ורבי אליעזר. הכל ברור. ורבותינו דרשוהו לעניין של מעלה. עכשיו זה הפירוש השני, שהוא הדרש. מה העניין של מעלה? שאמר משה, למה הראות? משה רבינו הלך לדבר אל פרעה, ופרעה אמר, נרפים אתם נרפים, עכשיו אתם תקבלו עבודה כפולה, לא רק שאתם צריכים לעשות לבנים, אתם צריכים לקרוא שיש את הקש, והעם סובל, ובא ובצעק על משה ואהרון, באתם לגאול ולא גאלתם כלום, ולא רק שלא גאלתם, אלא החמיר המצב ונתתם חרב. ואז משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הראה לעם הזה, והצל לא הצלתי את עמך. ואומר השם אל משה, אתה תראה, אשר תעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. לא לדאוג, אני עושה עוד מעט. התחלת הפרשה, אני השם. וירא אל אברהם באל שדי. אבל מה מסבירים חז"ל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חבל על דעבדים ולא משתכחים. חבל על אלה שהיו, עבדו ולא נמצאים שוב. יש לי להתאונן. אני מאוד עצוב על מיטת האבות. הרבה פעמים נגליתי עליהם באל שדי, ולא אמרו לי מה שמך. ואתה אמרת מה שמו. מה אומר עליהם? למה שאלת אותי מה שמי? הם לא שאלו. כי ויראה אל אברהם, יצחק ויעקב, ושמי השם לא דעתי להם. ואתה שאלת מה שמי? זה לא בסדר ששאלת מה שמי. וגם, בעיה שנייה, הקימותי, כשביקש אברהם לקבור את שרה ולא מצא קבר עד שקנה בדמים מרובים, וכן ביצחק עירו עליו על הבארות אשר חפר, וכן ביעקב ויקן את חלחק השדה לנטות אוהלו, ולא עירו אחר מידותיי. ואתה אמרת למה הראה אותה? אתה שאלת מה שמי, ואתה באת בתלונות. ואין המדרש מתיישב אחר המקרא, מפני כמה דברים. אחת, שלא נאמר הוא שמי, השם לא שאלו לי, אלא לא נודעתי. מה הטענות שהוא שאל? ואם תאמר לא הודיעם שכך שמו, אולי באמת השם לא הודיע להם. לא נכון. הרי תחילה שנגלה לאברהם בין הבתרים, נאמר אני השם, אשר הוצאתי לך מאור כסדים. כלומר, אתה מסביר, לא הודעתי, לא נכון, הודעתי. לא נודעתי. ועוד קושיה שנייה. איך השמיכה נמשכת בדברים? רציפות הפסוקים, שהוא סומך לכאן וגם אני שמעתי. לכן אמור לבני ישראל. עובר נושא. הנושא הראשון, לא ביקשו שמי ואתה ביקשת שמי. דבר שני, וגם שמעתי נהקתם, הם סובלים. אז מה? אז מה? מה, מה, מה המדרש הסביר על זה שהם סובלים? אלא הוא מסביר שיש טענות על משה שהתלונן. זה לא נדבק. לכן, אמור לבני ישראל וכו'. הדרש אומר דברים נכונים.
זה לא בסדר להתלונן. האבות לא התלוננו. ומשה התלונן. והעם התלונן. צודק, אסור להתלונן. אבל זה לא הנושא. איך הנושא נכנס שם? איפה יש רמז על זה שהתלוננו? ודאי, פרשה הקודמת כתוב, למה ראה אותה. אבל איפה יש רמז לכך שהקדוש ברוך הוא כעס עליהם על זה? רבי אליעזר בן ברוך, רבי ברוך בן אליעזר, הוא אומר, קיימתי, הבטחתי ולא קיימתי. עכשיו אני אקיים, אני השם, הוציא את יתרם מצבלות מצרים. זה תשובה. וגם שמעתי את נעקתם. אז מה זה קשור לפי הפירוש של המדרש? לפי הפירוש של רבי ברוך בן אליעזר, זה ברור. שמעתי נעקתם, וגם על זה אקיים הבטחתי. אני אעניש את המצרים, אתה כבר תראה. אם כן, רש"י מכניס אותנו למעבדה שלו. מה זה פשט ומה זה דרש? ושניהם נכונים. זה נכון שלא צריך להתלונן. זה גם נכון שלא צריך לשאול מה שמך. מה אכפת לך מה שמי? מה תשאל לשמי? שמשון, והוא פלאי. זה לא יעזור לך. זה נכון. אבל זה בכלל לא הנושא כאן לפי רצף הפסוקים. צריך לקחת רש"י, לסדר שני טורים, שני הפירושים. הפסוקים באמצע, פירוש ראשון, פירוש שני, ולראות. אל שדי, מניין לרש"י? שאל שדי זה מי שדי בלוקותי לכל בריאה, ושהוא מבטיח ולא מקיים. בשביל לדעת דבר כזה, או שצריך לשאול את חז"ל, אבל גם תשאל את חז"ל, האם הם אמרו דרש או פשט, או להסתכל בכל התנ״ך, כל פעם שכתוב שדי, וצריך פירוש שילך על כל המקומות. בדיוק שאלו אותי היום. אמת מידה של האמת, בעיית האימות. אחת מהשיטות זה הקוהרנציה, הלכידות. אם אתה מפרש ככה שדי, צריך לפתוח תנ״ך ולראות כל פעם. מדי פעם כתוב שדי. איפה כתוב שדי הכי הרבה פעמים? ספר איוב. 23 פעמים. זה ספר איוב. אדם טוב וצדיק ונפלא. כתוב צדיק. ומכה ראשונה איבד כל הרכוש, מכה שנייה איבד כל ילדיו, מכה שלישית איבד כל בריאותו. והוא שואל למה, למה, למה? והחברים שלו מסבירים לו, מסבירים לו, מעצבנים אותו. והוא אומר, שדי, שדי, שדי. יש פסוק חריף, פרק י' ג' ג', אולם אני אל שדי אדבר. אני מדבר על שדי. אתם מדברים על משהו אחר. כל מה שאתם אומרים זה טוב מאוד. אבל זה לא נוגע לי. אני מול אל שדי, שהבטיח ולא מקיים.
הבטיח, לא יודע מה, והם שמעו, תשמעו, ולא מקיים. לא עשיתי שום דבר רע. כמובן. הוא לא יודע את ההקדמה של ספר איוב. הוא לא יודע את הפרק הראשון. הוא מתחיל בפרק שני. פרק הראשון, והשטן, והניסיון. הוא לא יודע שזה ניסיון. אני מדבר על שדי. אתם מדברים דברים אחרים. ספר רות. פרק א', פסוק כ' וכף א'. כי המר שדי לי מאוד. פסוק כ' שדי הרע לי. נעמי, צרות צרורות, שדי, שמבטיח ולא מקיים. או, יותר כללי, שדי באלוקותו לכל בריאה. אגב, זה גם המסקנה של איוב. הוא מתווכח, מתווכח. הרמב"ם מסביר שבהתחלה, הוא דיבר קשות נגד הקדוש ברוך הוא. אז איך בסוף כתוב לא דיברתם טוב כעבדי איוב? חז"ל אומרים, מסכת בבא בתרא י"ד, הפך את הקערה על פיה, אין השגחה אלוקית, אין כלום. אומרים חז"ל, אין אדם נתפס בשעת צער. יש לו צער. לא. אבל הרמב"ם ומורה נבוכים אומר, זה בהתחלה. אבל בסוף, איוב אמר, אנוכי יושב על עפר ואפר. הוא יושב על עפר ואפר. פירוש, מסביר הרמב"ם נבוכים. שני פרקים על איוב. כל העניינים האלה זה עפר ואפר, זה שטויות. נתפסתי לשטויות. סליחה. אז יש לי רכוש, אין לי רכוש. שטויות. יש לי ילדים, אין לי ילדים. שטויות. אבל זה בני אדם. גם בשמיים הם בני אדם. מה, לא ידעת שבני אדם מגיעים לשמיים? כן, ידעתי. אז מה? כן, אבל לא דחוף. דחוף, לא דחוף, זה הקדוש ברוך הוא מחליט. הוא לוקח אותם לשמיים כשהוא מחליט לקחת. כן, אבל בינתיים אני בלי. אני. אז אתה לא דואג להם, אתה דואג לעצמך. ואיבדתי את הבריאות, אני לא צריך בריאות. שטויות. הוא יושב באפר. הוא הבין שכל הדברים האלה לא שווים. ריבונו של עולם, גם לגבי אל שדי, מורים וברכים א' מ"ה, שאינו זקוק לשום מציאות, לתת לו מציאות. הרמב"ן, על בראשית י"ז א', אני אל שדי. אל שדי. זה לא שהוא הפקיר אותך. מה זאת אומרת הוא הפקיר? אם יפקיר אותך שנייה אחת, אתה נעלם. כמו שאמרנו, בשם הרמב״ם, הוא ממציא את כל הנמצאים. וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מאמיתת הימצאו. זה לא נגר עשה שולחן, הלך, יש שולחן. הקדוש ברוך הוא. יוצר, בורא, כל שנייה. מחדש, בטובו, בכל יום, תמיד, מעשה בראשית. בריאה מתמדת. Continuated creation. ואם שנייה אחת הוא יפסיק, הכל חוזר לתוהו ובוהו. משל למה הדבר דומה? משל ישן. אני חולם.
ובחלום שלי יש כל מיני דברים, יש סוסים ורכבים ובתים, דברים עצומים. קום! הכל נגוז ונעלם. כי כל החלום הזה הוא קיים, כל הדברים האלה, כי אני חולם אותם. העולם הוא חלומו של הקדוש ברוך הוא. אם יפסיק שנייה אחת לחלום, הכל נעלם. משל מודרני, מקרנה סרט על הקיר. יש שם פילים, רכבים, כל מיני דברים. מתג, קליק. הכל נעלם. נגמר. היה אפילו אצל הגויים. פילוסוף שהגזים. ג'ורג' ברקלי. אנגלי. הוא אמר, שום דבר לא קיים. מה? שום דבר לא קיים. כמו בחלום, זה קיים, זה לא קיים. אבל הנה, גם בחלום. הדברים קיימים בראש. הכל בראש, חביבי. הכל בחושים. עכשיו, יש סטנדר? אין. יש? אין, יש, אין. לא, יש, כי אתם מסתכלים. אבל אחרי שכולם יצאו, אין כלום. רגע נבדוק, הסתכלת. הכל רק קיים בחושים שלנו, לא במציאות. אבל יש נס, הוא אומר. גם אם כולם יוצאים מבית המדרש, יש מי שמסתכל. מי? ריבונו של עולם. הוא כל רגע ורגע מסתכל על הכל. אבל אם הוא לא היה מסתכל על הכל ולא היה קיים, ג'ורג' בקלי היה כזה כומר, מאמין, הכל היה נמחק ונגוז ונעלם בין הרגע. מסקנה? יש לו זמן פנוי. זה לא נכון, זה קיים, זה לא רק בראש. אם זה בראש, למה אני לא יכול לאכול בשר וחלב? זה בראש. מותר לחשוב בשר וחלב? כן, חושב בשר וחלב. אחרת אני לא יכול לגמור, ללמוד. אסור לאכול, אבל אם זה לא קיים, מה זה משנה? אפשר גם להתרדן עם אשת איש. כי הרי אתה לא קיים, היא לא קיימת. די, די, די. ודאי זה קיים. אבל זה קיים כי הקדוש ברוך הוא מקיים. כל שנייה, אם יפסיק לקיים, הכל נמחק. תוך שנייה הכל נעלם. אז זה נס, כן. אומר הרמב"ן, זה נס נסתר. זה לא נס נגלה. זה נס שזה מתקיים. נס נסתר. נס דרך הטבע. ויש נס נגלה. קרית ים סוף. הורס את חוקי הטבע. ספר משך חוכמה לרבי מאיר שמחה מלווינסק. נס נסתר הוא יותר מנס נגלה. כי נס נגלה זה מדי פעם. ונס נסתר זה כל רגע ושנייה. אז למה יש נס נגלה? כדי שתדע שיש נס נסתר. אלוהים, נס נסתר. אלוהים, בעל כל הכוחות כולם. כך כתוב בשולחן ערוך. אלוהים בגימטריה הטבע. השם נס נגלה. כי שם השם אקרא, הוו גודל לאלוהינו. סתירה. כי שם השם אקרא, הוו גודל השם. כי שם אלוהים אקרא, הוו גודל אלוהינו. אני עושה לך נס נגלה,
כדי שתדע שגם נס נסתר הוא נס. סידור על התריה, הגומל. ארבע מברכים הגומל, כשיש להם נס. כדי לדעת, גם כשאין נס, יש נס. זה נס דרך הטבע. שדאי. אז זה לא שהשם עזב. הוא לא עזב כלום. רק אכן אתה אל מסתתר. סבלות מצרים נוראים ואיומים. במיוחד 86 שנים אחרונות. מיום הולדת מרים, שנקרא מרים על שם המרירות. ייסורים, וזרקו את הילדים. אבל השם נמצא. רק הוא מתחפה. אבל עכשיו, נס נגלה. עכשיו אני מתגלה. הרמב"ן מחלק נס נסתר, נס גלוי. רש"י לא נכנס לזה, נסתר גלוי. אבל זה אותו עיקרון. הבטחתי ולא קיימתי. עכשיו אני מקיים. גם פורענות, אומר רש"י, אני מקיים. גם זה הבטחה. אם כן, זה הפירוש של רבי ברוך בן אליעזר, שהוא הפשט. הדרש הוא גם נכון. הוא אומר רעיון נכון, אבל זה לא הנושא, זה לא נדבק ברצף הפסוקים. זה נדבק על פסוק אחד. על איזה פסוק? איפה בכלל פה כתוב חבל על דעבדים ולא משתכחים? זה לא כתוב בכלל. זה לא נרמז. אולי כי קודם כתוב הרי אותם. וידבר השם אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם. זה לא נמצא. ילד קטן לא מלמדים דרש, רק פשט. אחרת הוא יתבלבל. הוא לא ידע להבדיל בין דרש ופשט, רק פשט. עומק הפשט. פשט, רעיונות עמוקים. אחר כך דרש וכולו. אבל קודם צריך להבין את הפשט. כמעטתי זה אישה. את מה? כי אז זה נגמר, כל העניין. והבאתי אתכם אל הארץ, וידבר השם אל משה, ולא שמעו מקוצר רוח, בעבודה קשה, ואז פה. פרשה פתוחה. נגמר הנושא. כשנגמר הנושא, הוא מסכם מה קרה. זה פסוק ט'. זה השתלשלות של שמונה פסוקים. לכן, הוא מביא את זה שם. אחרת. ולפי הפירוש הראשון, זה ברור. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני השם. אז מה הוא אמר? מה הוא אמר? או, עכשיו, לפי הפשט, הכל ברור. עומק הפשט. אל שדאי, זה מי שמסתתר. מילים נרדפות, מי ששותק. השם שותק, הוא לא פה. מילים אחרות, ניסיון. יש ניסיון.
אנשים שואלים, למה יש לי צרות? למה יש לי צרות? אני חמוד ויש לי צרות. מזמן הוא עזב את כיתה א', ושכח כבר מה למד בכיתה א'. איך האבות היו להם ניסיונות. 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבין וכו'. שכחו כיתה א'. אז כדאי גם ללמוד בכיתה ב', ספר בראשית, בכל החיים. אבל הוא עשה לו נס בכבשן האש. זה דרש. מה, זה לא היה נס? היה נס, אבל זה לא כתוב בתורה. אור כסדים. אז אור כסדים זה אש שבכסדים. אבל לא כתוב שם שזרקו אותו לתוך האש. אור כסדים זה מקום שקוראים לו אור כסדים. זה לא כתוב. זה אמיתי. אבל זה לא כתוב. ויצאו בארץ מולדתו באור כסדים. פירושים שונים רש"י. אז ילד, מסבירים לו את הפשט. וגם הפשט הוא בעל עמקות עצומה. גם הדרש. הדרש הזה חשוב מאוד. לא להתלונן. סבלנות. צריך לשים את זה באיזשהו מקום. זה מקום טוב לשים. למה? כי התייסרנו ייסורים נוראים במצרים. ובאמת התלוננו. זה לא היה בסדר. בסוף אפילו לא שמעו אל משה מקוצר רוח בעבודה קשה. כל כך סבלו, לא יכלו לשמוע. אפילו. זה לא בסדר. צריך לשמוע. הבנו. אז צריך לדעת, לפי הפירוש הראשון, השם מבטיח, הוא לא תמיד מקיים מיד, אבל הוא יקיים. הוא לא תמיד נודע בשמי השם, הוא מסתתר. אכן אתה אל מסתתר. אל מסתתר בשבריר חביון. מסתתר. בסנה. הוא התגלה למשה רבינו בסנה. בלבת אש מתוך הסנה. למה מתוך הסנה? רש"י ולא אילן אחר. משום אמו אנוכי בצרה. סנה מלא קוצים. נכון. אנחנו בסנה, הקדוש ברוך הוא בסנה, ככה הוא מתגלה. ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה. מה זה משנה סנה, לא סנה? לא יכול לדבר בלי סנה, יכול לדבר מה שהוא רוצה, ואיך שהוא רוצה. אבל הוא מסביר לו חזרה. אש מתוך הסנה, והנה הסנה בוער, מדוע לא יבער הסנה, ויקרא אלוהים בתוך הסנה, סנה, סנה. אנחנו בתוך שיח קוצני. נכון. אותו דבר.
בתוך הצרה. והשם נמצא בתוך הסנה. כשאנחנו בצרה, גם הוא בתוך הצרה. אבל גם כשאנחנו בתוך הצרה, הוא איתנו. לא בגלל שהוא לא עושה ניסים. לא הבנתי כלום. כשמשה אמר למה הרי אותה, אז... אתה שואל למה משה רבינו אמר למה הרי אותה, הוא לא למד כיתה א', זו השאלה. זו שאלה טובה. השאלה היא יותר חמורה. בגלל שכשהשם דיבר אל משה רבינו, רגע, מה משה רבינו התלונן בסוף פרשת שמות? מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרא למה זה, וצא לא הצלת את עמך. כלומר, פרעה אפילו החמיר את המצב. לא קלקלתי כלום. לא תיקנתי כלום, אפילו קלקלתי. מה זה פה? אז אתה שואל, מה, הוא לא ידע שלפעמים יש ניסיונות? הבעיה, השם אמר לו, לך לגאול את עם ישראל, עכשיו, גו. אז הוא יכול לשאול, הרי שלחת אותי. למה זה שלחתני? בשביל מה? בשביל לקלקל? לכן השאלה היא טובה. הוא לא שואל למה העם סובל. בשביל מה שלחת אותי? לקלקל? היה יותר טוב שלא ילך בכלל. יותר חמור מזה. ואני ידעתי, הוא אומר לו בסנה, כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך. אז הוא ידע מראש שפרעה יסרב. זאת הקושה שהיית צריך לשאול. ככה אומרים, עד שאתה שואל את זה, תשאל את זה. לא ייתן לכם ללך. זה קושה. אז למה משה רבינו אומר הוא לא נותן ללך? תירוץ, אומר הרמב"ן, בסוף שמות. משה רבינו ידע שפרעה לא ייתן ללכת. אבל הוא לא ידע שזה יקלקל עוד יותר. זה השם לא אמר לו. השם לא אמר לו, אני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא בית חזקה, וגם ירע, יכביד עוד יותר. לכן, מותר היה למשה רבינו לשאול. אבל באמת, למה ככה? אם צריך לגאול, שיגאל. אם לא, לא. למה זה יכביד? הרמב"ן מביא בסוף פרשת שמות. דומה דודי לצבי ולעופר איילים. חזל, מה צבי זה? נכסה ונגלה. אף המשיח, אף הגואל, נכסה ונגלה. הצבי רץ, לא רואים אותו. רואים אותו, כן רואים אותו, לא רואים אותו. אותו דבר. בא הגואל, רואים אותו. בא משה רבינו, וימין במשה וזה, לא רואים. הכל נהרס, ושום רואים, ולא רואים, ושום רואים, ולא רואים. דומה דודי לצבי. ובסוף שיר השירים, דמה לך דודי לצבי בהרי בטר. מה זה הרי בטר? ואם זה הרי לא בטר, ומה זה הרי בטר?
באטר, זה הר מבוטר לשתיים. והצבי רץ, נבלע בסדק בין שני הערים, ואז לא רואים אותו. ברית בין הבתרים. כלומר, דע לך, כשהגאולה מתחילה, זה יכול גם להחריף עוד יותר. או ככל שהגאולה יותר גדולה, להחריף עוד יותר. שיבת ציון, בניין הארץ, חוזרים, פח, שואה. הקטסטרופה הכי גדולה של כל ההיסטוריה שלנו. זה הרי בטר זה. זה דומה דודי לצבי. אז משה רבינו לא ידע. זה שם לא אמר לו שזה עלול להחריף. אלא שפרעה יעקב הוא יודע, אבל הוא לא בא בתלונה אל הקדוש ברוך הוא. פרעה לא מסכים. אלא התלונה היא זה עוד יותר קלקל. מאז באתי אל פרעה לדבר שמחה רע לעם הזה. וזה משה רבינו לא ידע? לא. הוא לא קרא את הרמב"ן בסוף פרשת שמות. ואיך הרמב"ן ידע? ממשה רבינו. אחרי שהשם אמר למשה רבינו, הרמב"ן ידע. טוב, עד כאן היום.